שדר טוב, שבוע טוב, חג אהבה שמח. אני רק רציתי לציין תופעה מאוד ברוכה של ספסל נתינה שיש פה ברחוב פה, ואכן אנחנו הולכים גם, אני הולכת לשים היום גם משהו. בואו נשים משהו למישהו. אז מצאתי את התיק המקסים הזה, ובואו תראה מה הוא מכיל. דבר שאני מאוד אסירה תודה לו. אני תמיד מחפשת דברים לגן, שאני עובדת עם הילדים. ופה מצאתי משהו שמשלב את אהבתי הגדולה לי לעבודה בגן. עם אהבתי הגדולה, תראי משושנה, מה מצאנו? כלב, מישהו שם לי כלב, אני חושבת שזה איזושהי דמות מסרט של וולט דיסני, מישהו מזהה. וזאתי בובה שאפשר לשים אותה ליד, ואפשר להזמין אותה לגן. והיא תלך איתנו לגן השבוע שאנחנו נהיה בו. אז כל הכבוד לנתינה הזו. הכלב הזה ילך איתנו. הוא מיד נכנס לתיק שלי. אני לא יודעת מאיזה, זה לקוח מאיזשהו סרט של וולט דיסני. זה יהיה נהדר. ילדים מאוד מאוד אוהבים בובות. כן, שושה. וזה סוג של כלבנות טיפולית אצלי. הילדים מאוד ייהנו מזה. אז תודה רבה למי שנתן. וכמו כן קיבלנו שלט מאוד מאוד חשוב שיזכיר לנו, כן שושנה, בוא נראה מה מאוד חשוב. שיר מאוד יפה של נעמי שמר, כל שנבקש לו יהי. אז בוא נחשוב מה אנחנו רוצים לבקש. נכון שושנה, נורא חשוב לבקש דברים טובים. מה את רוצה? אוכל וספר וסיפורים מאוד מאוד יפים עם בעלי חיים, שזה תמיד משהו שאני מחפשת. ממש ממש נחמדים, סיפורים על בעלי חיים, ציורים ויורים מאוד מאוד יפים שאנחנו נספר, ואולי אפילו אנחנו נקריא פה בערוץ שלנו. יש פה סיפורים מאוד מאוד יפים על בעלי חיים, תרנגולת אדומה, יש פה המון, זאב, ארנבת, אריה, עכבר, שלושה חזירים. הסיפור שהילדים שלי הכי הרבה אהבו. בכל אופן, תודה רבה לכל מי שנתן את שלושת הדברים המקסימים האלה. נכון שושנה? אנחנו אומרים תודה רבה לכל, ובאמת נסיים ב... עוד יש מפרס לבן באופק, מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, ענה, לו יהי. כל שנבקש לו יהי. ותודה רבה לכולם, ושנמשיך את המסורת הזאת של נתינה בספסלים, שהיא כל כך כל כך נהדרת. ובאמת, לפתוח את הלב, ולכולם יש דברים בבית שהם לא צריכים, ומה שלנו לא חשוב. איך אומרים, ההשפעה של בן אדם אחד זה האוצר של השני. למשל, מישהו לא היה צריך את הבובה הזאת, בשביל הילדים שבגן זה יהיה פשוט מדהים, מדהים. הכלב הזה יצא לי מהתיק והוא יבדר את כולם וישעשע ויסיק את הילדים. ואני כל כך אסירה תודה לכל דבר שאני מקבלת, ואני נורא נורא שמחה שאנשים נותנים. כי באמת, לכל אחד מאיתנו יש בבית המון דברים שאנחנו צריכים, ואולי מישהו אחר צריך אותם. אולי יש ספר שסיימנו לקרוא, יש לי ספרים, אני אשים אותם שם. תודה רבה לכולם, וכל שנבקש, לו יהי. אבל בואו נבקש דברים שבאמת עושים לנו טוב. דברים שבאמת מחזקים אותנו ואת היכולת שלנו לשלוט במצבנו ולהרגיש טוב יותר. כל שנבקש, לו יהי.